ישנו, וב6 בבוקר סבתא צועקת, יש צבע אדום, תיכנסו לממ"ד, יש צבע אדום. אני ישנתי אצל סבתא שלי עם בדודה שלי, עדן, חיים שלי בלב. נכנסנו לממ"ד, וסבתא שלי לא מפחדת מהאזעקות. וגם עדן לא, הם אמרו, מה את נלחצת? מה? זה ככה אנחנו חיים פה, מה את נלחצת? וסבתא, הדלת של הממ"ד היא נפתחת מבחוץ, גם אם נועלים אותה, ובהתחלה בכלל סבתא לא הצליחה לנעול את הדלת, ורק מהפצצה שאחרי הצבע האדום הדלת ננעלה, וגם החלון, כאילו מההדף של הפצצה, אז הדלת והחלון ננעלו, שזה מזל. שמענו צעקות בערבית. שמענו מה הם מתכננים, כי גם סבתא שלי ליד השער, ומסתבר שסבתא שלי ראתה המונים נכנסים, וראו אותה. והיא רצה לממ"ד, ולא הספיקה לקחת את בילי הכלבה. אז נכנסנו מתחת למיטה, ואנחנו שומעות איך הם מפרקים את כל הקיבוץ ושוברים. ואנחנו שומעות, כאילו אחרי כמה דקות, אנחנו כבר שומעות שזה בתוך הבית, את הדלת, שהם לא מצליחים לשבור והם נכנסו מהחלון, ואז התחיל הקרב של סבתא שלי איתם, שהם מנסים לפתוח את הדלת וסבתא שלי נלחמת בהם. הם חזרו 4 פעמים, וכל פעם הם חזרו גם עם, כאילו בהתחלה הם היו בלי נשק. ואז בפעם השנייה או השלישית הם חזרו גם עם נשק. הם ירו בדלת, נראה שיש תמונה שעדן שלחה לאבא שלה, כי היא כבר סבתא שלי, היא כבר עמדה להתעלף, היא לא יכלה לנשום. 8 שעות, 7, לא יודעת, היא הייתה על הדלת והם נלחמים בה, והם ירו בדלת, וכאילו סבתא שלי החזיקה ככה את הדלת ולא ככה. אם היא הייתה מחזיקה את הדלת ועומדת מול המשקוף, אז הכדור היה נוגע בה. אבל היא עמדה ככה, וזה כאילו כל פרט קטן כזה שחושבים עליו, אז זה נס. על איך שהדלת ננעלה מהבום של הפצצה, על איך שהיא הספיקה לרוץ, על איך שהכדור לא נגע בה, אבל ראינו את הכדור פוגע בקיר, זה ממש עשה חור בדלת של הממ"ד. ובחלון הם גם ירו ודפקו, אבל הם לא הצליחו לפתוח את החלון. וככה 4 פעמים הם חזרו, כל פעם יותר נחושים, וסבתא שלי נלחמת בהם. עם הידיים, להם יש נשקים ולה יש ידיים ואלוהים. ואני מתחת למיטה, סותמת את האוזניים ועוצמת העיניים, אני שכבתי על הבטן מתחת למיטה, והלב שלי ככה עם הרצפה, מסירות, ושמע ישראל אדוני אלינו אדוני אחד. 7 כל השעות שהיינו שם ברצף אמרתי את זה בלי להפסיק. ובאיזשהו שלב, בפעם השנייה שהם הגיעו להילחם בסבתא שלי, אז דמיינתי איך אני נעטפת באור לבן של אלוהים שמגן עליי. דפקו לנו בדלת הימ"מ, באו, ולא פתחנו להם בהתחלה. פתחנו רק כשירון הגיע, האבא של עדן, הוא אמר זה ירון, אז פתחנו, ולקחו, והם אמרו לנו בואו, עכשיו הולכים למקום בטוח. הלכנו לחמ"ל של הקיבוץ, שזה חדר, ממ"ד, שכל הקיבוץ היה, שכולם נכנסו אליו, כל מי שנשאר. ואנשים, הגענו די ראשונות, אז כבר, זה לא היה מסודר כל כך איפה ישימו את הפצועים, איפה הילדים, אז ככה הכל היה ביחד. אז ראיתי את כל הפצועים שבאו, איך תמיד מפתיעים אותנו. כל הטלוויזיה הייתה עם כזה 50 שנה ליום כיפור, כאלה. איך הפתיעו אותנו, אני לא חייתי, אבל איך הפתיעו אותנו. אז אם תמיד מפתיעים אותנו,
אז אנחנו ישנים כל היום, תמיד מפתיעים.